הנה, אני רואה שם... יונה שטיינר, שעבר את כל המחנות ושרד אותם, וחלום חייו הוא גם שם היה לעשות אנדרטה, ואחרי הרבה מאוד שנים ניגשו לאנדרטה. ברור כמה הגישו תוכניות, אחד מהם זה מרדכי כפרי מנהלל. מרדכי כפרי מנהלל הוא המורה של דגן, אם מישהו מכיר את דגן מזה, וזה היה הרעיון שלו. פסי רכבת, מגן דוד מנותץ, על כל עדן רכבת יש את השם של המשפחה, זאת אומרת הבן או הזה נמצא בגינוסר ואלה בני משפחתו. זה, פעם הים היה קרוב, אז היה על רקע הים, הנה אתם רואים, יש שישה לפידים, וכאן בתוך הבזלת עץ, אש תמיד הוא היה איש בזלת, וכל פעם שיש כאן את ההזכרה ביום השואה, כל הקיבוץ מגיע הנה, כיתת הבר מצווה לוקחת על עצמה, היא נכנסת דרך הדבר הזה, ומקריאים שם שם, יש פה משפחות שההורים נפטרו, שהילדים עזבו, שהם כבר לא נמצאים, אבל קוראים אותם. וזה חבל על הזמן. מאוד מכובד. המשפחה שלי. מאוד מכובד, מאוד יפה. מאוד מכובד. ואני מאוד גאה כל פעם להביא את האנשים הנה, כי קיבוץ גינוסר עשה משהו באמת. מי אומן? מי אומן? כפרי מרדכי. הוא עשה את ה... לא, זה דן כפרי, זה דן כפרי, זה מישהו אחר.